כן, אז אתה עובד עם הקבלן עם הזום? כן. כן. טוב, אז תוכנה, תשמעו, העניין הטכנולוגי, העובדה שהעניין הטכנולוגי פה עוזר לנו, ובטח למי שנמצא בארץ ועושה את זה בלונג דיסטנס, זה יתרון גדול, צריך לנצל את זה. כן, יש היום המון טכנולוגיות שמאוד מאוד מקלות על העבודה שלנו, בין אם זה לעשות טלפונים ובין, וצריך להתרגל, לאמץ אותם, וגם לי לקח את הזמן ובדיעבד, אבל הן טכנולוגיות טובות, הן טכנולוגיות טובות, על כל הנושא של טלפונים, של וידאוים, של חיוגים, של מחשבים, יופי של דבר. מי התחיל לקרוא את הספר חוץ מיעל? אני יודע שיעל התחילה. מי התחיל לקרוא את הספר? את הטנקס? כן. הורדתי את האודיוביל. אודיביל. לא הורדת. הורדתי, זה לקח זמן. לקח זמן להוריד. את האפליקציה, כן. אוקיי, נו, יש לנו 1.5 מ-4. למה? אני התחלתי עוד לפני שדיברת על זה. נו, וסיימת? לא, עוד לא. זה ספר של 3 שעות. לא, זה 9 שעות. בסדר, עושים בפול, כפול במהירות, מה קורה? אתה יודע שאתה יכול באודיו לעשות כפול. כן, להחליף את, כן, כן, להגביר את המהירות. ראיתי את האופציה הזאת. אתה לוחץ את האופציה של ספיד, וזה... כן. זה היה גם רק מהר. לא, זה ספר טוב, אבל אני מקווה שאתם נהנים ממנו. מי שהתחיל ומי שהתחיל לפני. החוכמה עם הספר הזה באמת, זה לא רק לקרוא אותו, זה גם באמת במציאות להעביר הילוך. כי לקרוא אותו נחמד, הרבה קוראים אותו, הרבה מסכימים איתו, כי קשה לא להסכים עם זה. מה שקורה במציאות זה שלמחרת בבוקר אתה צריך לקום ולעלות הילוך, ושם זה נעצר. אז להסכים לא עוזר לאף אחד. לתת את העבודה, זה מה שגורם לדברים לשנות. באמת, לעלות הילוך, גם מבחינת כמויות, גם מבחינת מחשבה, גם מבחינת מה אני עושה. מה שמביא אותנו דרך אגב ל... מה ששלח לנו ברק, לגבי השאלות שלו ועל הנושא של לעלות הילוך, על הסינגלים, אנחנו כבר ניכנס לזה. עוד איזה חוויות מעניינות השבוע? חוץ ממני? גם לי היו חוויות מעניינות השבוע. הגשתי 3 סרטות פעם ראשונה בחיים שלי. אוקיי. שתיים הם סורבו כל אחד מהסיבה שהיא, והשלישית עוד לא קיבלתי תשובה. אוקיי. אם הם מקבלים, אם הגשת 3 הצעות מחיר ושתיים סורבו, אתה במצב טוב. כן. אני יודע. רוב ההצעות שלך אמורות להיות מסורבות. הרוב המוחלט אפילו. כן. אז זה בסדר גמור. אנחנו רוצים להגיע לנקודה שאנחנו באמת מוצאים את העסקה הזאת, ואם אתה מתחיל באמת לקבל יותר מדי קנים, אז... אתה מגיש גבוה מדי. זה נחמד, אבל זה לא נכון. אז... אז בסדר גמור. כל הכבוד. דבר ראשון, כל הכבוד. להגיש הצעות מחיר זה יפה, לנתח, לשבת לנתח. אם תרצה ויבוא לך, אז תשלח לי את אחת ההוצאות האלה שלא הצליחו, את האקסל של זה, נסתכל על זה, ואם תרצה, אפשר לשתף, ואז גם אפשר ללמוד מדוגמה חיה שלך, על מה אתה עושה, איך עושים, ואולי יהיו לי גם הערות, איך אפשר לשכלל את האקסל, ואיך אפשר לעבוד יותר טוב, ורק אני רוצה להסביר לכם משהו לגבי כל העניין הזה עם המנטורים. רנטל, פליפים, זה לא משנה, אנחנו נמצאים פה בשביל לעזור ולקדם את כולם קדימה, אז מה שתשלחו לי, נעבוד על זה, אני יודע לעשות את זה, אני יודע לעשות את זה, אני לא, אמנם לא מלמד אתכם לעשות את זה, אבל אני כן יכול לדחוף אתכם ולעזור לכם להתקדם בתחומים שאתם נמצאים בהם. מי שרוצה לעשות שינוי, זה גם בסדר גמור, אבל... אין פה עניין של אני עושה רנטל, ומה שתשלחו לי, נעבוד עליו, נעזה, אפשר ללמוד בכל מקרה, וגם אני לא חושב שיש איזשהו קאט מאוד מאוד, שאם אני עושה רנטל, אני לא אעשה פליפ. יבוא פליפ טוב, אני אעשה פליפ טוב. בסופו של דבר, אנחנו אנשי עסקים, אם יש הזדמנות טובה, למה לא לעשות אותה? נחמד. אבל אורן, אם אתה רוצה להחליט ולשתף אותנו, אנחנו בשמחה, אפשר... לשיעור הבא אני ככה נתחיל בזה ונעבור על זה מהר, אני גם מסתכל על האקסל וגם נראה גם טכנית על מה אתה בודק ומה אתה מתח... מה אתה